כי אתה לא הראשון. כן, אבל זה לא מה שאמרתי לדבר הזמן. אמר לי שהזמן הוא רציף, זה מה שאמרתי. חכה רק אחד עם הזמן רציף, אחר כך נלך עם הזמן הרציף. אחר כך נחקור את הזמן הרציף. אוקיי, והצד השני. אבל אם נאמר שלא, לא, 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 מה שהיה ברגע הקודם זה לא מחייב את מה שקורה. ברגע, ברגע. מסקנה, זה שקודם רצית זה לא מחייב את זה שעשית. אין קשר ביניהם. זה יותר פשוט מה שעשה נדמה, לא? מה נכון? נכון שבשני הצדדים אין לך בחירה. אין לי בחירה. אם כל רגע זה המשך של הקודם, זה לך בחירה, כי אתה לא הראשון. זאת אומרת, הרגע הראשון שהיה הוא בעצם זה שהוביל את כל שאר הדברים. כי כל הרגע של הקודם, תוצאה של הקודם. מי תגיד, לא, מה זאת אומרת? כל רגע יכול להשתנות. כן. אז זה גם אומר שכל זה, זה שאתה יושב פה, זה לא קשור לזה שרצית. נכון. כי זה יכול להשתנות. אבל לא, זה לא יכול להשתנות. אם אני רציתי, אני חייב עכשיו לשבת פה. אם רצית, אז זה משהו אחר, גרם לך לרצות. אבל משהו רגע הזה, אז גם אתה. אז אף שאתה לא תלך על הרבה רצית. אף על פי כן. זאת אומרת, לא. יש בחירה, אבל זה מתחיל, יש קשר, אבל מתחיל לספור את זה ממני. אתה אומר, לא, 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 יש קשר בין האירועים, אבל מתחיל לספור אותו רק ממני באלה. כמו שלפני זה לא קשור. זה, נכון. זה הכל, בסדר. בסדר, ומי מחליט לפי מה השכל שבו דבר? השכל שבו דבר שזה האמת, שזה המציאות, שזה מה שקרה. אתה אומר, נניח, תקשיב, אני לא מאיימים עליי בעוד אופציות. אז יהיה עוד אופציה, נקל לך שדמי הוביל על אותה מסקנה. תקשיב, בוא נניח שיש תהליך של סיבת הוצאה, שהוא רצוף עד הסוף, אז אתה לא בוחר, כי אתה באמצע של התהליך. זה נכון. אם נאמר שכל אחד בפני עצמו, גם עם השירות לבחירה, כי זה כל אחד בפני עצמו. עכשיו, אם נאמר לא, זה מתחיל בנקודה כלשהי. ומי מחליט בנקודה כלשהי שזה יתחיל ככה ולא אחרת? אין מה, אתה אומר אני, אבל לפי מה? לפי מה? לפי מה אני מחליט? לפי מה אתה מחליט? מה לעשות? אתה אומר, כל מה שאני עושה עכשיו, זה בחירה של מה שבחרתי ברגע הראשון שהייתי קיים. וזה לא קשור למה שהיה לפני כן. נגיד שזה נכון, ולפי מה בחרת? מי החליט ברגע הראשון שלך עם מה תבחר להמשך דרכך? או שזה אקראי או שזה סיבתי. אם זה אקראי לא בחרת, ואם זה סיבתי גם לא בחרת. תקשיב. אם אני יכול להוכיח לך שלאלוהים אין בחירה, יהיה לי קשה להוכיח שלך אין בחירה. גם לראשון אין בחירה, כי הוא לא בחר לברוא את זה שהוא יהיה קיים. אתה לא בוחר את קיומך, אתה לא בוחר את רצונך. עכשיו מה הייתה השאלה שלך עם הזמן רציף? מה אכפת לך לדבר רציף או לא? מה זה אומר בכלל? תכלס, כל מה שבאתי להגיד, שים לב, שכשאתה אומר אני בוחר, כרושו רוצה עושה. רוצה עושה, זה אני מבין. אבל שני רגעים, אם כל רגע הוא בפני עצמו... זה שתי חוויות מבחינתי, לא שני רגעים. זה שתי חוויות, אין בעיה, מה שאתה רוצה. כן. אז אף אחד לא מחייב את השני. אף אחד לא מחייב את השני. אתה בשכל שלך יכול לומר שכל פעם שיש נייר ואש זה נשרף. נכון. אבל אתה לא מסוגל לחשוב שזה מחייב. כי זה באמת לא מחייב. למה? זה לא מבין. אני מבין שיש את האופציה שלך. אש. לא יכול להכיל אותך. נייר נשרף. נכון. אבל בראש אתה מבין שלא חייב להיות שזה ישרף. יכול להיות שפתאום חוקה פיזיקה ישתנו. יכול? יכול שחוקה פיזיקה ישתנו. יכול? מה זה חוקה פיזיקה? אתה בסך הכל אומר עד היום, זה מה שראיתי. זה מה שראיתי, לא מעבר לכך. נכון. זהו? אז זה לא חייב. למה הוא מורכב כל כך? תסביר לו עכשיו. אני אשאל אותו משהו. אם נסתכל באותו, עם אותו רעיון, נסתכל לגבי זמן, נגיד ימים. למעשה אותו יום שלי, לא קשור לזה שלפני זה יום ראשון. זה יום שלי זכה השמש. כן. זה יום עצמאי לחלוטין. כן. איך אתה מסביר שהוא לא קשור ליום שלפני כן? לא, גם כתוב פה שיש חוויית זמן שגורמת לך לחשוב שיש קשר בין הדברים. כי אם היית חושב שאין קשר, לא היית אוכל, לדוגמה. כי אם אין קשר, למה לאכול? אם בכל מקרה, אם אני ארעב עוד שעה, לא קשור אם אני אוכל, למה לאכול? אם בכל מקרה, אם בכל מקרה... אם אני אומר לך אין קשר בין הדברים, אז אתה לא תוכל, למה לאכול? למה אתה אוכל? שאם זה באמת הבחירה... אתה אומר, לא, אין קשר בין זה שאני רעב וזה שאני אוכל. זה בפני עצמו, למה לאכול?
אם אני לא בוחר, לא יודע, זה מעניין תשובה על זה, סתם. אז אמרתי לך שחוויה, יש לך חוויית זמן. שמה היא אומר? שגורם אותך לחשוב שיש קשר בין האירועים, כדי שתכנן לעתיד, שתחשוב על העבר. אז בעצם, אז החוויה שלי פשוט דואגת שאני אמשיך להיות קיים? יש בעיקרון חוויית זמן. נכון. שאם נותנת מצד האמת, אתה אוכל כי רוצים שתאכל, ואתה רעב כי רוצים שתהיה רעב. בסדר. אבל אני אומר לך משהו, יש אמת יותר שזה אחד ואתה לא אוכל ואתה גם לא אוכל גם כן אוכל, מה שאתה רוצה. כן. אני רק אומר שיש חוויית זמן שהיא יוצרת איזו תחושת המשכיות, שהיא גורמת לך לחשוב שכשאתה רואה שמישהו נותן לך, אתה, נגיד שאתה רואה מישהו הורג מישהו, אתה או מניח רגע זה כי קודם הוא כנראה הרג אותו. נכון. טוב, אבל זה רק חוויה, כי אם ידעים לך כל רגע זה אחד חדש, מי אמר, אולי לפני רגע היה פה דינוזורים ועכשיו נהיה חדר. לא, מה זאת אומרת, אנחנו נמצאים פה כבר המון זמן. זה חוויית זמן, זה הכל. אז חוויית הזמן היא זאת שעושה לי את הקשר בין שני... לזה קוראים חוויית, זה חלק מהביטוי, תראה, זה שאתה יודע שאתה קיים זה כבר חוויית זמן. כן. זה שאתה אומר, אני לא אני, זה חוויית זמן. אבל אחד מהביטויים של חוויית הזמן, זה שאתה אומר, קודם זה, ועכשיו זה התוצאה שלו, ואחר כך זה התוצאה של עכשיו. ושים לב שאתה עצמך או כל אחד ואחד, בחוויה, חלק אתה משוכנע שזה המשך, וחלק אתה אומר, אבל יש אופציה לשנות. כן. ומה האמת? האמת היא שמשני הצדדים, אתה אין לך בחירה. יש עוד דבר. בוא נניח שבאמת אתה בוחר. בוא נניח ש... מה אמרנו? אמרנו, אם זה סיבתי עד הסוף, עד הראשון, אתה לא בוחר. אם זה כל אחד מפני עצמו, אתה לא בוחר. אם אתה התחלת, שאלתי למה התחלת, מי החליט שתחליט ככה ולא ככה. אבל בוא נניח שפה עוד אופציה, עוד הבנה. כי בוא נניח שאתה בחרת, אבל מי החליט שאתה תחליט? האם זה שרצף הסיבה תוצאה נפסק איפה שאתה ושם מתחיל אחד חדש, האם זה מחויב או אפשרי? זה אפשרי, כי באותה מידה שאתה מתחיל את הרצף, זה יכול להיות גם המשך מהקודם. עכשיו, נכון שזה אפשרי, זה אומר שזה לא, זה אומר שאתה לא בחרת. כלומר, שגם אם נאמר שבאמת זה התחיל ממך, אבל מי חייב את זה שזה התחיל ממך? הרי באותה מידה זה חלל התחיל ממך. אז משהו חייב, לא, לא, עד פה הסיבה תוצאה, עכשיו התחיל אחד חדש. אז יש משהו שגרם לכך שזה התחיל. אבל איך שלא צורף ורלגל, שום דבר הוא לא מחויב, כי כל דבר יש לו הפך, ואם שום דבר הוא לא מחויב, אז הוא לא הראשון, אז הוא לא המסורב הראשון, אם הוא לא המסורב הראשון, הוא לא בחירה. מפרספקטיבה מסוימת. הלאה. הפרספקטיבה שמזעזעת. תקרא עוד פעם ותחושת הזמן. תקרא עוד פעם את הפסקה ותחושת הזמן. אתה רוצה לקרוא עוד פעם את הפסקה האחרונה בעמוד הקודם? ומצד האמת? תקרא את זה עוד פעם כדי שתראו איך זה נכנס בטקסט. ומצד האמת אין שום בחירה חופשית כלל. כי הרצון של האדם הוא קורה ברגע אחד, והעשייה של האדם היא קורית ברגע אחר. ואלו שני רגעים שנפרדים זה מזה, שכל אחד מהם קיים בפני עצמו. אך שום רגע הוא לא סיבת הרגע האחר, כך שאין שום בחירה חופשית כלל, אלא כל דבר הוא בפני עצמו. ותחושת הזמן גורמת לאדם לחשוב שיש המשכיות, ואז נדמה לאדם... תראה, מתי יש לך בחירה חופשית? אם אתה נמצא מחוץ לזמן, אתה בוחר את הזמן עצמו. אתה יכול להגיד, לא, אני לא בוחר בתוך הזמן, אבל אני מחוץ לזמן בוחר את הזמן. כי אלוהים כאילו מחוץ לזמן, והוא בוחר שיהיה זמן ושבתוכו יהיו התרחשויות. אבל זה לא בתוך הזמן. זה לא, זה לא שאלוהים ברא ונתן לזה לרוץ. וכל רגע מישהו צריך לטפל פה את המנגנון. והוא בונה את המנגנון בצורה כזאת, שאתה חושב שזה המשך של הקודם. זה עובד עליי. כן, כי אם היית תמיד יודע שזה ממנו, לא היית עושה כלום. הוא אומר, לא, אני רוצה שהוא יעשה, שירגיש. אז הוא אומר, בוא ניתן לו לחשוב שהוא עושה. יש עוד חוויה. זה נכון, עכשיו שכל הזמן זה נוצר. זה משהו כתוב פה עכשיו. לא, גם השנייה הזאת. כל רגע זה נוצר מחדש. כן, כן. לא רק כל העולם, כאילו הכל. הכל, הכל. כן, כן, הכל. מה שאתה רוצה. גם זה נכון. לא רק זה נכון, גם זה נכון. כן, מה אתה יודע? כתוב כך שאין שום בחירה חופשית כלל, אפשר להגיד, אבל זה כן נכון שיש חוויה של בחירה חופשית. זאת אומרת, זה... נכון, אבל... מה שבעצם אין חבחירה, ואז תלפי חדש. לא אמרנו אין חוויה מבחירה. זה מה שאני רוצה לדעת. אמרנו אין בחירה מבחינה אובייקטיבית. חוויה בחירה יש, אנחנו יודעים שיש חוויה בחירה. אז יש חוויה בחירה. זה חשוב, כי זה לא כתוב. נכון, נכון, זה כתוב, זה כתוב בדף הקודם. זה היבטים. זה לא... זה לא פתאום היבטים. זה רק את העצמה. רגע. אתה הבנת, הוא הבנו. הבנת? הלאה, תמשיך. ותחושת הזמן גורמת לאדם לחשוב שיש המשכיות.
ואז נדמה לאדם שאם ברגע אחד היה רצון, וברגע אחר הייתה פעולה שתואבת את הרצון, אז הוא כנראה בחר את הדבר. והבחירה של האדם פירושה הוא שהאדם חווה שהדבר הוא כרצונו ותלוי בו. למרות שבאמת... ותלוי בו פירושו שהאדם חווה שהוא סיבת הדבר. הוא אומר, למה אני יושב על הכיסא? אני הסיבה לכך שאני יושב על הכיסא. זו הכוונה שתלוי בו. אומר, אני סיבת הדבר. אבל אם אתה עצמך תוצאה של משהו, אז אתה לא סיבת שום דבר. טוב לדעת. למרות? למרות שבאמת גם רצונו של האדם, וגם העשייה של האדם, וגם התוצאה של העשייה עצמה, כל אלו דברים שנפרדים זה מזה ברגעים אחרים. ואין שום קשר ביניהם כלל, אלא כל אחד בין מפני עצמם. טוב, מי שיגונן. זה, כאן הבנו, הכל כתוב בטקסט. רק תשימו לב שאחרי שמסבירים, מה שקוראים, רואים שזה באמת כתוב. כן, ומי שיתבונן... שיתבונן עוד, יראה כי אין שום מקום שאין בו מקום, ואין שום זמן שאין בו זמן. והאני של האדם נמצא בתוך הזמן והמקום, ולא בהכרח זמן ומקום חומרי וממשי, אלא זמן ומקום באופן כללי, ששום דבר לא יכול להיות בלי זמן ומקום כלשהם. כי גם האני תופס מקום כלשהו בתוך המציאות כולה, והוא קיים לזמן כלשהו וכולה. זה בעצם אומר. וזה בעצם אומר שלמרות שלאדם נדמה שהאני שלו הוא ישות עצמאית, הרי שהמקום והזמן ממלאים את האני של האדם. או במילים אחרות, המציאות ממלאת את האני של האדם. וגם אם נדמה לאדם שהוא ישות עצמאית, שהיא נפרדת משאר הדברים, הרי שבפועל המקום והזמן והמציאות הם ממלאים את האדם עצמו. ואין שום מקום בזמן שאין בהם את המציאות עצמה. עוד אחד. וזה בעצם אומר שהקיום של האדם והאני של האדם והרצון של האדם והפעולות של האדם וכל מה שישנו אלו הכל תנועות שונות של מרחב הזמן והמקום ושל המציאות עצמה. והאדם הוא לא יותר מאשר דמות דמיונית בתוך המחשבה של המציאות עצמה. כי אין שום הבדל כלל בין האני של האדם לבין כל דבר אחר. כגון לדוגמה דומם, צומח וכיוצא בזה. כי את הכל ממלא את הוויה אחת. זה לא שיגעתי מסכם. רגע, בכל תנועה? בכל תנועה של ההוויה היא זו שמניעה את הכל. ובכלל זה גם את האדם עצמו ואת הישות והרצון שלו וכולה. חבר אחד, וכאשר... כאשר האדם מבין את כל זה, אז הוא עובר לחוויה של ביטול הבחירה, שהיא התפיסה הגבוהה יותר, שבה האדם מבין שכל הקיום שלו, ובכלל זה האני ואילך החוצה, זה הכל לא יותר מאשר זרוע מבצעת של המציאות. הוא ביטוי של ישות אחרת, שהיא זו שאחראית לכל מה שהיה, הווה ויהיה, במציאות כולה. יפה, מה זה אומר? אז מה אמרנו ככה? אמרנו, אין שום מקום שאין בו מקום, ואין שום זמן שאין בו זמן, ואין שום מקום בזמן שאין בו מציאות. זאת אומרת, החדר הזה הוא X מטר רבוע, אוקיי? השטח של החדר הזה נשאר אותו שטח, גם נכניס דברים, גם נוציא דברים. זה נכון? הגיוני? כן. יפה. עכשיו, זאת אומרת שפה יש יד, אבל זה לא, אבל זה לא הפחית מגודל החדר. נכון. זאת אומרת שהחדר נמצא, עכשיו, תסתכלו, היד נמצא במקום מסוים. זה רק בפרספקטיבה מסוימת, אפשר להגיד שהיד החסירה נפח מהחדר. אפשר להגיד שהנפח לא קטן, אבל... אני מסכים איתך, נכון. אתה חווה את זה. אני מסכים איתך, נכון. מסכים איתך. כי אתה לא החדר. נכון. אתה, בגלל שיש גם אתה וגם חדר, יש פחות חדר. במציאות, אם היה רק חדר, היה יותר חדר, מאשר אם יש גם אתה וגם חדר. שנייה. אבל בבית מסוים שאתה מתבונן, אין מקום שאין שם מקום. כשאמרת מציאות רק חדר, זה לא שאין שום דבר מקום. זה לא משנה, לא הדיאטי. ברור. אוקיי, אין מקום, לא, זה לא ברור. כי אם יש שם היד, אין שם מקום. היד זה לא מקום. אז יש מקום שאין בו מקום. מה זאת אומרת? גם החדר זה לא מקום. מה הכוון לא בכלל? החדר זה לא מקום. יש פשיטות. מה אני מנסה לומר? בוא נפשט לרגע זה והבחשה קודם כל. אתה נמצא בחדר. שנמצא בזה, שנמצא בתוך זמן ומקום. למקיפה. עכשיו, איפה המקום נמצא? כאילו, לא, לא בתוך מה הוא נמצא. כאילו, המקום הוא פה, פה יש מקום. כן. בכל מקום יש מקום. בכל מקום יש מקום. נכון. עכשיו, אבל בכל מקום יש מקום עד כדי כך שבעצם אתה לא נמצא. אני אסביר לך. זה האצבע. כן. אבל זה גם גוף, נכון?
יש מקום שבו אין גוף. בגלל שיש פה אצבע, אין גוף. כאילו, האם יש מקום בגוף שהגוף לא נמצא בו? לא, אני לא אוכל זה. הגוף זה המקיף, הגוף זה המקיף של הכל. הוא הממלא, הוא הממלא. זה המקיף. אין מקום בגוף. אין מקום בגוף שבו אין גוף. אתה לא יכול להגיד לו, תקשיב, פה יש אצבע, אין פה גוף. לא, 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 לא. אני מסכים איתך שקוראים לחלק הזה אצבע, אבל החלק הזה הוא צורה של הגוף. נכון. לא משנה כמה הוא לא הגוף, זה היד, זה לא הגוף. נכון. אבל לא משנה כמה היד היא לא הגוף, אבל תמיד יש פה גוף. ולכן כשהיד זזה, זה בעצם הגוף זזה. טוב. ולכן? נמשל. שנייה, נמשל. זה הורד. כן. אני אסביר עוד פעם. יש פה אצבע. יש פה, זה הגוף, מצד אחד, לא, זה אצבע, זה לא גוף, זה לא הגוף שלי. אבל מצד שני, אין מקום שזה לא הגוף שלי. בכל מקום זה הגוף שלי. אומרת, כשהאצבע זזה, זה הגוף זז. כשהאצבע זזה, זה הגוף זז, וכחלק מזה שהגוף זז, האצבע זזה. Okay. מה שאני בעצם בא לומר, יש מקום ענק, שבתוכו יש דברים, אבל זה בתוכו. זה כמו דוגמה, נגיד, זה כמו נגיד דוגמה, נגיד שאני עכשיו מדמיין פילים רצים. איפה הם רצים? בתוך המחשבה שלי. כשאני החליט שהם יזוזו, הם יזוזו. אבל אם עכשיו את מדמיינת פיל רץ, הפיל, איפשהו נמצא, את לא נמצאת. אם את חולמת על פיל, או את מדמיינת פיל, המהות של הפיל היא את. הגוף של הפיל הוא את. נכון שהפיל הוא לא את. אבל מצד שני, אין מקום שהוא לא הפיל. אין מקום שהוא לא היא. אין מקום שהוא לא היא, כן. ולכן, זה מראה לך שאני מדבר מהזיכרון בכלל. בסדר, זה מראה שאני מקשיב. בסדר, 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 גם שאתה מקשיב. אז אתה רוצה לדבר על זה. למרות שאם היית מקשיב. טוב, בסדר. אז לא היית שם לב בכלל לזה שאני הייתי, כי היית מבין מה רציתי להגיד ולא אכפת לך מה אמרתי. בסדר. כמו שאתה עדיין נאחז בזה, בסדר. מה עשינו לזיכרון? כמובן, לא מנתח את המידע מחדש. הרעיון הוא שכשהפיל זז במחשבה של אחת מדמיינת פיל זז. הפיל, כשהוא זז, זה בעצם המחשבה שלך זזה. כאילו, הפיל לא נמצא מחוץ למחשבה שלך. זה לא שיש גם אותך וגם את הפיל. כאילו, יש אותי והפיל בטוחי. מה שאני בא להגיד לכם זה להסתכל על הדברים מהפרספקטיבה של המקום והזמן שממלאים את הכל. ואף על פי כן, אתה נפרד מהם, אתה לא המקום. אתה פלוס מקום, אבל זה יכול להיות שאני פלוס המקום. זה עניין אחר. בעיקרון, אף על פי כן, אתה לא המקום, ואתה לא... אתה גם המקום והזמן. תקשיב, אני רוצה לתת נקודה. אתה לא המקום, אתה לא ההוויה, ואתה לא אלוהים, ואתה לא המהות, ולכן הם לא יכולים להפעיל אותך. כי אתה לא אחד איתם. אבל זה עוד מורכבות. אבל בואי נלך קודם כל בהיבט מסוים. אז מה אם אני לא חייב? אני טוען תום בסיסי. אני טוען תום בסיסי. קודם כל א', אחרי זה ב', הוא... לא, אני לא מבין מה שהוא אומר. לא, זה לא בהכרח, לא נכון. מה שקשה לו להבין אותי, כי יש את ההפך של זה. תלמד משהו. כן. קשה לבן אדם להבין משהו, בגלל ההפך שלו. כשאני לא אומר מראש את ההפך, אז זה מנקל אותו ראש, עכשיו בוא ננסה להבין מה שהוא אמר. אני אומר, אני מבין את ההפך, אבל בוא תנסה בין אחד לזה. אחר אני אסביר לך את ההפך. אוקיי, תסביר לי. כי אחרת ההפך כל הזמן, לא, לא, יש הפך, יש הפך. אני אומר, תקשיב, רק זה ההפך, עכשיו בוא תבין את זה. טוב. תלמד. טוב. עכשיו תסתכל. תדבר למישהו נכון, אני יודע שיש יתרון, אבל יש גם חיסרון. לא מתווה, לא, שיהיה שני צדדים. כל מה שאני אומר כזה דבר, אין שום מקום שההוויה של המציאות לא נמצאת שם. אוקיי. אתה לא זז בלי שההוויה תזוז. אוקיי, זה בסדר? עד כאן בסדר? מסקנה, כשאתה זז, זה בעצם ההוויה זזה. אתה צורה של ההוויה. יש כאילו מקום בזמן שאתה צורה שלהם. אוקיי. אבל מה זה? האני, האני? מה? האני? מה אתה שואלת? אני? אם המקום הוא אינסופי ואתה סופי? לא, המקום הוא אינסופי וגם הזמן הוא אינסופי. מקום אינסופי, זמן אינסופי, עבר הווה עתיד זה אינסופי. קדימה אחורה למעלה למטה זה אינסופי, נכון? אבל היה לא יכולה לזוז לבד. אתה תמתין. קדימה אחורה למעלה למטה אינסופי. לפני אחרי אינסופי. ואתה סופי,
אבל יש אין סוף דברים סופיים, כי בכל מקום בזמן יש, יש אטום אחר. פה יש סופי כזה, סופי כזה, וצורה, צורות, שמרכיבות צורות, נכון? יפה, וכשההוויה, לא ההוויה זזה, הכוונה היא שאתה, זה עוד פעם כאילו את ההוונה שאתה זה בעצם חולצה של. אבל הכל זז, דוגמה, דוגמה, החולצה זזה. בלחוש, לא בעצם, כי ההוויה היא לא זזה מבחינת ההוויה. בסדר, בסדר. לא, אבל אני רוצה שתבין, נכון, אתה רואה? ההוויה לא זזה, הוא בעצם בא נגיד לי, אני נפרד מההוויה. זה השכל של ההוויה לא זזה. לא, לא מסכים איתך, ההוויה זזה, כי אין מקום שאין בו ההוויה. אוקיי, זה באמת משהו ש... אתה אומר, אבל איך יכול להיות, אם אין מקום שאין בו הוויה, אז איך אני קיים? אז איך השינוי? זו שאלה אחרת. בעיקרון, בפשיטות, אין שום מקום שאין שם מציאות. זה ברור, כל מקום המציאות קיימת, נכון? אבל אם אין שום מקום שאין שם מציאות, זה אומר שאתה לא באמת קיים כנפרד. כי מציאות היא בתוך מקום, כאילו ברור שאין מקום. לא, לא, מה זאת אומרת, מציאות היא בתוך מקום. כי המציאות זה מקום, זאת אומרת, מציאות אחד המרכיבים שלה זה מקום. אבל כל מה שאני אומר מציאות, הכוונה זמן המקום ביחד, אף פעם אתה לא יכול להגיד מציאות רק על מקום. לא, לא, לא אמרתי על מקום, אמרתי שמציאות מורכבת גם ממקום. זה כמו שאני אגיד לך לדוגמה, בוא ניקח אותך, נפרק אטומים, הגענו בסוף לאיזה משהו, שהוא נמצא.